כזה טוב. שקט זה בסך הכל מה שהבן אדם צריך, לא דוגל במלחמות ובשנאת חינם. אז למה כל העולם מתחמש כדי להרגיש קיים? לאט לאט הערך נעלם, הרצון לחיות והאמונה זה מה שמחזיק אותנו. אז למה מבין כולם מנסים לטבוח בנו? יש לנו מוסר, משתדלים לא לשפוך דם מיותר, אך הם יורים לכל כיוון, לא אכפת להם לפגוע בנשים וטף. לנו יש רצון לחיות, להם יש רצון למות. לא בחרנו שנינו שכולם